אני שמח להציג בפניכם את מתחם הקטנטנים המיוחד במרכז לטנס וחינוך באשקלון, שנבנה במיוחד לילדים בגילאי 3-6. כפי שתוכלו לראות, במתחם יש לא מעט אלמנטים מיוחדים שעוזרים לילדים להתפתח במיוחד בגילאים האלה. יש לנו כאן תרגילים מיוחדים ויהודיים לכל מה שקשור לעבודה על חגורת כתפיים, שיווי משקל, קורדינציה עדינה, קורדינציה גסה. הכל מועבר על ידי מורה לחינוך גופני עם התמחות לגיל הרך. It's of major importance not only for tennis but actually for all the sports that young children are getting taught motoric skills. Especially nowadays when in the schools the motoric lessons are not really high priority, the children are not really playing outside like they did 20 or 30 years ago. We have to bring them in the position that they get experience in all the aspects of the motoric skills. So to start with that in our tennis center with children from 3 to 6, it's absolute necessity to get a strong base of a new generation of tennis players. היתרון שלנו במרכז הטניס, שהילדים עובדים בקבוצות יחסית קטנות, מה שמאפשר עבודה פרטנית עם כל ילד ולתת לו את כל הדגשים שהוא צריך על מנת להתפתח. מלבד הכישורים המוטוריים שהילדים זוכים לקבל דרך התוכנית הזאת, הילדים זוכים לקבל לא מעט כישורי חיים חשובים מאוד להתפתחות שלהם, בין אם זה משמעת, חיזוק ביטחון עצמי, עבודה בקבוצה. הדברים האלה עוזרים רבות רבות להתפתחות שלהם בחיים. אני מאיה, אמא של אילאי, בן ה5, שהתחיל לפני חצי שנה להתאמן בטניס, ואני רואה עד כמה שזה תורם לו לביטחון העצמי, וכמה שהוא מתמודד עם אתגרים, שבזכות זה שהוא התחיל את הפעילות, הוא הרבה יותר בטוח בעצמו, הרבה יותר חברותי. ואני רואה כמה הוא משחק וכמה הוא נהנה, וזה גם מתחם מקורה שהחורף הזה בישראל היה קצת גשום, וזה כיף שיהיה לנו מתחם שאנחנו נוכל להגיע אליו גם בימי הגשם הקרים ולשחק. אנו מאוד גאים במרכזי הטניס והחינוך בישראל על ההזדמנות לעבוד עם ילדים בגיל הזה, גילאי 3-6, להוציא אותם בעצם מהבית, מול המסכים, לעבור את החוויה הספורטיבית שהם מקבלים כאן. אנחנו מאוד נשמח להקים מתחמים כאלה במרכזי טניס נוספים.